Do you believe that the Gentiles, the Goyim, will one day become the slaves of the Jews? It's not a belief. It's part of the Torah. Does not want to be serve the Jews? You cannot. Okay. שאתם קרואים אדם, והגויים לא קרואים אדם. זה מה שקורה. לא קרואים? לא קרואים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדם אל העליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. עכשיו, הגויים השם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו... אלפים עבדים. 2,800 עבדים. בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, בסדר, לא יודעים. דירות, בניינים. למי הם בונים את זה? לנו. משרתים את היהודים. צריכים להכניס את כל הגויים לתאי הגזים. לא, אל תבין. הם לא מאמינים, זה לא הולך ככה, צריכים להאמין. בן אדם לא מאמין על שום דבר. Where does that source come from? Just one of the prayers we say on the after Sabbath. I can show it to you the prayer. okay. יעבדוך עמים, יעבדוך עמים, ישתחוו לחלומי, יעבדוך עמים. It says it, יעבדוך עמים. The lands will work for you.